שמע, גידי, יש איזה סדרה שאתה חייב לראות. זה על כלב נחייה כזה. אתה לא אבנר מהכספים. אין לכם את אותו הטעם הקולינרי. אחי, קטנית. חייב איתו. אתם לא חולקים את אותו הומור וולגרי. ואתה בטח לא נמשך לאשתו סארי. אשתי סארי, איזה פצצה, אה? רוצה שעשה לך את בדודה שלה? גיסים! בקיצור, אתה לא אבנר מהכספים. שנעשה בינץ'? אז למה שתסמוך על הטעם של אבנר מהכספים בטלוויזיה? חדש ב-YES, ספריית במיוחד בשבילך ב-VOD. תיכנסו עכשיו ותתחילו ליהנות מהמלצות אישיות לתכנים באמצעות אלגוריתם שלומד את העדפות הצפייה שלכם.